שעה טובה מוצלחת, הגענו לכנרת. זאת אומרת, אנחנו בחוף סוסיתא. אנחנו מתחילים פה 4 ימים של סטלבט. אנחנו נכנסים למתחם המחנה. כן, הנה סיגלית, כן. דיברתם על מיליון דולר? איפה היית שמצאנו את הזודיאק, רודי? איפה הזודיאק? אלכסי לקח אותם קצת. היי! רגע. זה היום הראשון, לפני שעה הגענו כבר, אנחנו פה מאורגנים, מסודרים, חבל על הזמן. מה עם כל הירקות? איתן, מה עם כל הירקות? איתן, מה עם כל הירקות? אנחנו בבוקר השלישי, אתמול לא יצא לנו לצלם, והיה פה גשם כל היום. הנה הכנרת היפה. אבי מצד שמאל דג דג, תאי מצד ימין, כפי שאתם רואים, המחקה שלו. ולילדים האלה סבלנות שחבל על הזמן. לנו, לעומת זאת, אין הרבה סבלנות, ואנחנו עוברים הישר לאוכל. תגיד את השנה, לודי. מה? איזה לחם אוכלים עכשיו? בוקר טוב. גים. יאללה לב. דבר, רגע. זה אחת השקשוקות היותר חריפות שנעשו אי פעם בקורא. אוי, באמת? כן, כן. עם הכי פחות ביצים. ירדנו מתחת לרף ה-50 ביצה. אין, אנחנו נזרקים פה בגלל ה... מה חסר לנו? חסר לנו אנשים? חסר אנשים או ש... חסר אנשים וגם עניין environmental. environmental. הוא בעד זה שהתרנגולות יקראו פחות את התחת. למה אתה שובר אותם? ואודי שבר אותם. שימו לב, אנחנו טקס הכנסת הביצים. בצבוע. בצבוע צ'קצ'וקה. יפה, יפה. בלבלת אותי עכשיו. מה אתם מחפשות? ואהבה, אהבה כל הזמן. ואהבה כל הזמן. יפה מאוד. שעה הטמפרטורה שלהם קרובה ל... נמוש! את הולכת להשתזף עכשיו קצת? הנה החבר'ה יושבים פה, מקשקשים, מברברים. גיא חדוש של טיימי מאור. מה? אין כאלה, אנחנו מגיעים לשעת הצהריים. כמה צריך אחד או? שלום. אחרי שהרגע היה, אז אני אצל אותו. אחד ותורך. אחד ותורך. יש! דבר ארבע. שיט! אה, כן. שיט! אותו תהיה כאן היום. ארבע, ארבע. ושעת הצהריים, אנחנו הולכים לכיוון. פה עכשיו סטארט-אפ ייחודי. בבקשה. יהודי, צלם, אני לא יכול ככה, אתה רואה? צ'יפסים, אלה המוכנים. מה טוב? לפני ואחרי זה. במסך זה נראה טעים מאוד. הופה! דודו! זה סלט פולני הונגרי, זה כמו סוכר במקום שלא קשור לקפה או לתה, הוא נחרד. אז הנה, כך נראה ג'קי חרוד. לחיים! חרד! לחיים! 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 הייתי חייבת, סורי. לחיים! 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 שבת שלום! לאט לאט תירשו! אולי שורית את רוצה? גדול! מה את רוצה? לא בא לי ממך! יוב, פיתה בצלח פיתה! בצלח פיתה!
אוי, לא תהיה טוב. מה אתה צורך? עושים לך את הזה? בבקשה, כן. איפה? שוב? כן. תתאמן. למה? יש לנו שאתה יכול לצלם כל אחד בנפרד. לא רוצה. אלי אופן! אני אופן! אני אופן! אלי אופן! אלי אופן! חכה, צלם שאני מוציא אותו מהתנור. תכף נראה, אני נושא משהו חדש פה. צלם את מיכל עם הכפפות. דווקא זה נראה הכי איכותי. כן, אה? דודו, זה נראה הכי עם קלאס. אז תסתכלו, תזכרו איך זה נראה. יאללה, חבר'ה. את לא ראית את זה מקדימה? כן, אני אעזור לך, אני הופך קיצה. בוקר יום שבת, האחרון. לא, זה להתאים את הרובק. פנקייקים מצד אחד. כרגלנו, השקשוקה מתחילה. נמוש, תגידי בוקר טוב. בוקר טוב.